אז מה קורה חברים, כאן אופק, בעוד סרטון חדש, יש לנו אורח מיוחד, קוראים לו אושר, תדליק את עצמך. הערוץ שלו זה אושר, אושר נקודה גיימינג נקודה אחד. תן לנו מטרה, תן לנו מטרת לייקים. שלושה. כמה צפיות? שימו אותם בפעמון. תלחצו על הסתר ולייק, תשימו פעמון, אם זה פשוט. שימו סתר ולייק ותשימו, תלחצו על הפעמון, זה ממש יעזור לי. עליי, עליי אפשר. חברים, מטרת לייקים, אל תשכחו, 30. והנשק שמותר לנו הוא סנייפר ורק קמרה ואנדה. זה שניהם, עכשיו אנחנו רק עם נשקים. אנחנו עם נשקים עכשיו בגלל שעוד לא מצאנו את הקמרה, אז אנחנו יכולים לעמוד בשנייה, אז אנחנו מנסים שזה. פעם במשחק הבא אנחנו מצליחים לכם. מחר היה לי סרטון חדש, היום אני עושה לייב בשעה, אני אגיד לכם בול. בשעה 3 עם אושר. לייב ורפי, אתם רוצים כנסו. אתה לא יכול, בגלל שזה שני שלכם. אז חברים, היום בשעה 3:30, לייב ורפי, משחקי צופים, תכנסו. שווה לכם, זה הגרלה על גיפט. המנצח מקבל גיפט ב-500. רק אם אתם סאבים, אתם יכולים להשתתף בהגרלה. אין לי בעיה שתשחקו איתנו. אבל אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, זה הגרלה על גוף ב-500 ו-800 בחורות לא הצלחנו. רוב הסיכוי זה יהיה ב-800 בגלל שמצוקים מדהימים. העליתם לי איזה 20 סאבים ביום אחד. חברים, ממש אומר לכם להיות בהגרלה. עכשיו, שימו סאב לייב ופעמון כדי להשתתף בהגרלה. כל מי ששם סאב לייב ופעמון, הוא יקבל גיפט ב-200. אז שווה לכל אחד לשמוע את כל הסרטון. ורוב הסרטון שאני אעביר לכם את הסרטון. קוד למיינקראפט, כמו שאתם רוצים. בן תמות, בן אדם.
ידעתי! אז חברים, אל תזכרו לייב היום. לייב, חברים, תזכרו לייב היום בשעה 3:30, הגרלה על גיף ב-800 או 500. מי שנכנס ומנצח ושם סלייב, לייב ופעמון, אז הוא מקבל את הגיף. עוד שעה יש לייב, תגיעו.